זהו, החמין שלנו לאחר שהוא כל השבת או החג היה על פלטה של שבת. יש לכם יופי של חמין, ממש ממש טעים ופנק לכל המשפחה, שכל אחד בקלי קלות, כמו שמערוץ שלי יכול להכין. אז איזה כיף, תהנו מחמין ממש ממש טוב. ברוכים הבאים שוב לבקלי קלות, הערוץ המותג והסלוגן שלי קרביץ לכל הצופים שלי בארץ ובעולם. Welcome to my channel. והיום אני רוצה להכין חמין, צ'ונט, ארוחה שלמה בסיר אחד, מפנקת, טעימה ומסביעה לכל המשפחה, כמה טעים, ימי ימי. אז קדימה נתחיל, אני אראה לכם את המצרכים שצריך. אז יש לי כאן 4 בצלים גדולים, 4 onions, big onions. כמובן שצריך סיר גדול. יש לי כאן שועית לבנה, מין, היא לא מבושלת. השריתי אותה כל הלילה, ככה, עם מים, מכוסה. והיא הייתה כמובן יבשה, היא כרגע ספוגה יותר במים, אבל אני לא מבשלת אותה, אוקיי? כשתי כוסות, 2 cups, אוקיי? בערך. אתם שמים מה שאתם אוהבים. עכשיו, אפשר להשרות שקית שלמה של השועית, ומה שאתם משתמשים כמובן מבשלים, מה שלא, ככה שמתי במקפיא ואפשרתי וזה מוכן לי ככה לבישול של החמין. אז לא צריך את השועית לבשל, היא תתבשל לנו בחמין. יש לי כאן גריסי פנינה, פרל ברלי, בערך ככוס אחת, 1 cups. אני פשוט אנקה, רואים? ואשטוף ואסנן. וגם את זה אנחנו נשים כשאנחנו נשים את השועית בתוך התבשיל שלנו. עוד אני מכינה. יש לי כאן מוכן. מי שמכין לבד בבית, אז יכול להכין לבד, אוקיי? רואים? זה בתוך שק סינתטי. קישקה קפוא. מה שאני עושה עכשיו, אני לוקחת אותו, שמה בתנור כ-20 דקות, בערך על 20-30 דקות אפילו, על 150-160 מעלות, ואחר כך אני אוסיף אותו לתבשיל שלנו. אז יש את זה לקנות מוכן, לא צריך לעבוד קשה. מי שמכין בבית לבד, אז בבקשה. פעם הייתי מכינה לבד, היום יש מוצרים שמקלים, וכמובן שלא חייבים מי שלא רוצה. עוד אני אוסיף רגל פרוסה, אתם רואים? מוכשרת. זה ייתן טעם טוב לתבשיל. עכשיו מי שלא רוצה כמובן לא חייב. עוד אני מכינה, יש לי כאן פילה בקר מספר 6, אפשר גם מספר 5, אז הוא היה קפוא, אפשר גם טרי, וכמובן להפשיר את זה בלילה לפני שאנחנו מבשלים איתו. יש כאלה מכינים עם שפונדרה, יש כאלה מכינים עם חתיכות ככה כבר מרובעות. אני מכינה עם בשר ככה שלם, אתם רואים? יש לי כאן בערך איזה 2 קילו, 2 קילו. עכשיו מי שרוצה יכול לחתוך לחצי את הבשר או לשלוש. אני מכינה מנתחים שלמים, אוקיי? אז כעת נתחיל בבצלים. אני לא צריכה חתיכות קטנות, ככה גדולות, ביג צ'אנק, ולחצי לקצר. אז ככה כאן הם פשוט יפרדו באמצע הבישול. בינתיים תעשו לי לייק, תשתפו את המתכון, את הסרטון, וגם את הערוץ שלי בין המשפחה והחברים, שגם להם יהיה טעים. ומי שלא נרשם לערוץ שלי, זה הזמן. תלחצו על קובייה, תירשם כמנוי, זה בחינם. וגם על תמונת הפעמון, זה גם בחינם. ובכל פעם שאני מעלה מתכון, אז תקבלו התראה, הודעה, ישר לטלפון. אוקיי, מי שרוצה לחתוך את זה יותר דק, אז הוא מוזמן. אז אפשר 4-5 בצלים, מה שרוצים, אוקיי? העיקר שזה יצא טעים ומפנק.
אוקיי, אז אני אסיים עם הבצל ונמשיך. אז יש לי כאן סיר כבד, אוקיי? אתם תשימו בכל סיר שאתם רוצים. זה סיר ברזל מצופה במייל, 4.9 ליטר. רכשתי את זה לא מזמן. שמן זית. עכשיו זה במבצע מי שרוצה, בקניונים. שתי כפות, 2 טייבלספונס, אוליב אויל. ואני מתגנת את הבצל עד שהוא יותר זהוב, אבל אל תעשו על אש גבוהה, אוקיי? אם אתה תעשו על אש גבוהה, זה יישרף לכם הסיר. אז על מדיום היט, עד שזה יותר זהוב. אתם רואים כבר התחתית נחרחה לי, זה היה חמם טיפה יותר מדי, אז הנמכתי. אוקיי, אז עד שזה זהוב, מדי פעם לערבב שהבצל יקבל השכמה אחידה. בינתיים אני מכינה לי את הקשקי הממולה. אני שמה בתנור, כפי שאמרתי, על 150 מעלות, בערך כ-30 דקות, אוקיי? ועוד מעט ניפגש. זהו, הבצל יותר זהוב, כפי שאתם רואים. עכשיו אני לוקחת את העצם, ואני מזיבה טיפה, סוגרת, אוקיי? מי שלא רוצה לשים את הרגל, פשוט מדלג על השלב הזה של הרגל ועובר לשלב של הבשר, שעוד מעט אני אראה, לאחר שהרגל קצת תקבל השכמה קטנה. אז אני הופכת לצד השני, מה שכבר נסגר טיפה, טיפה צבע, לעוד איזה דקה שתיים, תומני. זהו, אני מפנה החוצה לצלחת, ואני מפנה את המקום לבשר, לצריבה, ככה גם את הבשר טיפה סגירה, אוקיי? אוקיי, אז זה נח בצד, בינתיים אני לוקחת את הבשר ומניחה בסיר. מצריבה בערך 2-3 דקות מכל צד. אוקיי? הבשר מתכווץ, אז זה לא יצא לכם גודל כזה. מכל אחד יצא בערך כחצי, טיפה אולי יותר, אוקיי? תקף אני אפוך. לאחר בערך כשתי דקות, לסובב לצד השני, turn up to the other side, לעוד שתי דקות, more 2 minutes. זהו, לאחר כשתי דקות, אני מוסיפה בחזרה את העצמות. ומי שלא בישל עצמות, אז אתם לא צריכים להוסיף, לדלג על השלב של הוספת העצמות, אוקיי? כעת אני מוסיפה מי ברז, טאפ ווטר. בערך 3/4 סיר, גובה, אוקיי? יש לנו את השועית שצריכה להתבשל במים, להוסיף עוד תפוחי אדמה שנחתוך וגם את הגריסים. אז בינתיים המים כך, בגובה הזה, ואם הם יתעדו לי, אני אוסיף אחר כך עוד טיפה. אוקיי? עכשיו אני מביאה את זה לידי רתיחה, אוקיי? בויל, ואחר כך אני אמשיך. עכשיו, במהלך הבישול, אתם רואים את הקצף הזה המלוכלך? להוציא החוצה. לא צריך את זה, זה יכול להיות כמה פעמים שזה יצא. take out of the dirty liquid, אוקיי? לא צריך את זה.
רואים? אז יכול להיות כמה פעמים במהלך שאני יוציא קצת את הקצף. אוקיי? לזרוק את זה. אוקיי? עכשיו אתם רואים שזה הגיע לידי רתיחה. It's boil. ואני פשוט מכסה עם מכסה. על אש ככה בינונית, שזה מבעבע כל הזמן. medium heat. אוקיי? לתת לזה כשעה וחצי בישול. cook one and a half hour. אוקיי? אחר כך אנחנו נמשיך להוסיף גם את השועית, גם את הגריסים, גם מלח פלפל. ובינתיים אני אחתוך את תפוחי אדמה שהם יהיו כתוספת לתבשיל שלנו. כעת אני לוקחת תפוחי אדמה פוטטוס, לא מבושלים, אנקוק, קילפתי פיל, 5, 6, 5, 6, אוקיי? אני חותכת לקוביות, cut to the cube, אוקיי? בערך כאלה, אוקיי? לא קטנות, לא גדולות, מה שאתם רוצים, אתם יכולים גם... אם יש לכם תפוחי אדמה קטנים ככה כמו של הדוד משה, אז לא מקולפים, אפשר לקלף אותם, זה קשה, אוקיי? אז פשוט לחתוך אותם או לחצאים אם הם ארוכים, או להשאיר אותם שלמים אם הם קטנים, אוקיי? אז אני אסיים עם תפוחי אדמה, זה יהיה מוכן, ואנחנו מחכים ככה לשאר. ראיתם איזה קלי קלות? סיר אחד של מלא דברים טעימים, אוקיי? זהו, לאחר כשעה וחצי, one hour enough, אוקיי? רואים? עכשיו אני אוסיף מלח ופלפל, salt and pepper. למרות שאומרים שלא מבשלים קטניות עם מלח, אחרת הן יוצאות קשה. אני מוסיפה. זה יוצא בסדר גמור ככה. זה מתבשל על הפלטה. כפית וחצי, one enough. טיספון, סולט. פלפל שחור לבן, black pepper a little bit. אני לא שמה כאן שום, יש כאלה ששמים שום שכל אחד שיעשה מה שהוא רוצה. יש לי כאן את השועית, אוקיי? בערך שתי כוסות, 2 cups. לא מבושלות, כן? ואני אוסיף את הגריסי פנינה. פרל ברלי, שטופים ונקיים. מסוננים. אני שמה בפנים, אוקיי? אבל לא לעשות על אש גבוהה, אחרת השועית והגריסי פנינה שוקים למטה והתחתית של הסיר זה יישרף לכם בפנים, אוקיי? אז בזהירות. עכשיו אני אביא את תפוחי האדמה. אני אוסיף את תפוחי האדמה, פוטטוס. איזה קלי קלות, ארוחה שלמה בסיר אחד. כמה שזה טעים, אתם לא מאמינים. אוקיי, שים את הכל. הוצאתי כמה פעמים את הקצף שנוצר למעלה. אני אצלם לכם את זה, אבל אני לא בטוחה שאני אוכל לצלם את זה כשזה מוכן מהפלטה, על הפלטה זה ישכים, כי זה יצא חג או שבת, רק אם תישאר מנה, אז אני אוכל לצלם את זה. אוקיי? בשבת אני לא מצלמת, שומרת שבת. אוקיי?
הכל יהיה פנימה. אז שיהיה מקום גם לקשקי הממולה, אז לא יותר מדי מים, זה בסדר, זה ירתח, ואחר כך גם על הפלטה, וכל השועית והגריסי פנינה ככה מתנפחים ומאבים את הנוזלים. אוקיי? כעת אני אקח את הקשקי האפוי, אפיתי אותו כחצי שעה, ואני שמה אותו כך מעל. זהו, שמתי. עכשיו אני מכסה, קבר, ואני נותנת לזה על אש בינונית, מדיומית, ככה להתבשל כחצי שעה. Cook half hour, אוקיי? זהו. לאחר כחצי שעה של בישול, פלוס השעה וחצי של קודם, after half hour, אוקיי? עכשיו מה שעושים, לוקחים את זה ושמים על הפלטה, או בתנור, על הפלטה של שבת, מלפני השבת עד למחרת בבוקר או הצהריים על הפלטה. ואז זה ככה יותר מתבשל ונהיה צבעים יותר חומים מהחום של הפלטה, או כמובן בתנור, ככה על 120 מעלות, 100-120 מעלות כל הלילה, אוקיי? עכשיו יש עוד אפשרות לבשל את זה כך איך שזה, אותם הוראות, לקרר בחוץ, אוקיי, כשעה-שעתיים, להכניס למקרר. עכשיו כשאנחנו רוצים להגיש את זה ליום שבת, אז נגיד הכנו את זה ביום שישי, ביום חמישי בערב, אנחנו מוצאים את זה לפני השבת וטיפה מחממים את זה על הגז שירתח, ולפני השבת שמים על הפלטה או בתנור כל השבת עד הבוקר, אוקיי? אז זה ממש ממש טעים, אז יהיה יותר חום וככה ממש יפה, וכמובן שיותר טעים, כן? כמו השבת. אז איזה כיף לנו, אנחנו נתראה בסרטון הבא, להתראות, ביי ביי, thank you very much. בקלי קלות, הערוץ המותג והסלוגן של ליקרביץ, תראו איזה חמין הכנתי. חמין מעולה, צ'יק צ'אק ובקלי קלות, יש לכם יופי של חמין. עכשיו זה ילך מכאן על הפלטה של שבת או בתנור של שבת, ככה כל הלילה, והטעמים יתגבשו להם והכל יהיה רך וטעים, ומה זה בצבע כזה חום, הכל יתגבש ויהיה לנו מדהים. אז זו מנה ממש יפה וטעימה שכל אחד בקלי קלות יכול להכין. אז תצפו בסרטון ההדרכה ותיכנסו למטבח ותכינו. בקלי קלות, ערוץ המותג והסלוגן שלי קרביץ, תראו איזה חמין הכנתי. חמין בני ברק, מאוד מאוד טעים וקל להכנה. ולאחר שאנחנו שמים את החמין על הפלטה של שבת כל הלילה או בתנור, כמובן יש לכם יופי של חמין, טעים ומשביע לכל המשפחה, שכל אחד בקלי קלות כמו שמרות שלי יכול להכין. אז כמה טעים לנו, תרשמו בחינם לערוץ שלי, תעשו לי לייק, תשתפו ותכינו, ויהיה לכם ממש ממש טעים ומפנק. אז הקישור בתוך התגובות, או בערוץ שלי בקלי קלות המותג שלי קרביץ ביוטיוב, או בפרופיל שלי קרביץ בפייסבוק. אז קשו למטבח ותכינו, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. להתראות, ביי ביי, thank you very much.